יד אחורית, תרגיל ראשון, כמו ביד קדמית, אני לוקח, שם את הרגל על הגומייה, היד שהרגל קדמית מחזיקה את הגומייה, ואז אני עושה צעד קדימה, משאיר את הגומייה בעצם מאחור, לוקח את היד שבה עליה אני רוצה לעבוד, מרים אותה למעלה, מרפק כמה שיותר לכיוון השמיים, זה חשוב, ואני מעלה, בעצם מה שאני עושה, אני פושט את המרפק. אני מעלה את האמה, דגש, כתף, שהכתף תהיה מקובעת. זאת אומרת שאם הכתף תלך לפה, יש לחץ מאוד גדול. אם הכתף תלך אחורה מדי, אותו דבר. חשוב לשים את הכתף כדי שלא להרגיש קושי מסוים, כן להרגיש כוח, אבל לא קושי. כדי שיהיה יציבות טובה יותר, אני יכול להחזיק פה. זה מצוין. או פה, או מאחורה. ככה. תמיד מתחת למרפק. גם פה וגם פה, מתחת למרפק. תופס, ושוב, פושט את המרפק למעלה. אתה יכול לצלם את זה מכמה זוויות. בסדר? כן. זו העבודה. זה תרגיל יד אחורית ראשון.